אז סליחה. אז כמו שאתן יודעות, אני גם בהיריון, בשבוע 28, פלוס 2, ואני לא כל כך באיזון לגמרי, ולכן כתבתי את הכל גם אצלי על דפים, אז אם תראו אותי מדי פעם עושה כאלה, ואז חוזרת אליכן, אל תבעלו, זה תקין לגמרי. אז טוב, אז קודם כל אני רוצה לשמוע מכן קצת, לראות מה אתן כותבות, על איך זה מבחינתכן, מה זה בכלל מבחינתכן להיות אימא, להיות אבא, להיות הורים. אם שמעתן על זה משהו מחברים, ממשפחה, מה אתן חושבות, מה אתן מרגישות, מה אתן מצפות שיהיה בהתחלה. אני יותר מאשמח ככה לראות קצת תגובות שלכן. אני בינתיים אנצל את הזמן לשתות לי שלוק. טוב, אני לא רואה כל כך שיתופים שלכן על מה אתן מצפות או מה שמעתן, אז אני ככה קצת יתחיל. יכול להיות שהלייב שלי הוא קצת בדיליי בזה. אני אשמח לדעת אם אתן רואות אותי שותה כרגע ומסיימת לשתות, כי זה מצחיק, כי אני פתוחה במחשב ואני רואה משהו אחד ובטלפון משהו אחר. אז אני ממש אשמח לשמוע קצת מכן, אבל אולי זה אתם עוד לא מרגישות בנוח וזה בסדר. אני אספר לכם מה אני מרגישה ואיך אני עם זה, בסדר? וככה קצת על איך הייתי לפני הילד הראשון. אז הדבר הראשון שחשוב לי להגיד זה שאני באופן אישי מצפה כרגע לילד שלישי. נכון, פחות שינה זה ציפייה נכונה. ואני מאוד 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 מתרגשת, וגם קצת חוששת איך זה יהיה, מה יהיה, איך יהיה החיבור בין הילדים, איך הם יקבלו את זה שפתאום אני לא אהיה בבית כמה ימים, איך הם יקבלו את אח שלהם הקטן, למרות שכרגע הם נראים מתלהבים ומתרגשים וזה וזה וזה, אבל לא יודעת איך ברגע האמת הם יקבלו אותו, ויש לי הרבה מחשבות על זה. לגדול שלי כשהקטן נולד היה קצת קשה לקבל את זה, והוא באיזשהו שלב פיתח ממש חיבור עמוק יותר לאבא שלו, מה שגם היה לפני, אבל לא משנה, וממש אמר שאבא הוא שלו ואמא היא של אליה, אחיו הקטן. והאמת שקצת נפגעתי וקצת הבנתי אותו, כי אני באמת הייתי רוב הזמן עם הקטנטן, אבל באיזשהו מקום זאת המתנה הכי טובה שאני יכולה לתת להם, אחד לשני. אין משהו שהוא יותר טוב מאחים ויותר חשוב ממשפחה ומאחים בכלל. אז אני שמחה על זה. וזהו בעיקרון. כי לפני שנועם נולד אני ממש לא ידעתי למה לצפות, בכלל לא חשבתי על מה יהיה אחרי. חשבתי רק על מה יהיה בלידה עצמה, איך אני ארגיש, איך אני אחווה את זה. ידעתי שאני רוצה להעניק אחרי זה, אבל זהו. לא עשיתי שום הכנה לשום דבר. לא ידעתי מה זה עושה לזוגיות, מה זה עושה לבית, מה זה עושה למשפחה באופן כללי. איך זה גורם לי להרגיש, איך גם מבחינה פיזית וגם מבחינה נפשית, איך אני בתוך זה. וזה היה לא פשוט. השינוי הזה, הכפה הזאת שילד מכניס לחיים, היא כפה מאוד מאוד רצינית, היא שינוי מאוד מאוד רציני. וכשאנחנו לא עושים את ההכנה לזה, ואנחנו לא מבינים לקראת מה אנחנו עומדים, אז מאוד מאוד קשה לנו להתמודד עם זה. אז באמת בהתחלה היה לי לא פשוט, והיה לי הרבה לעבור וללמוד, ובעצם מתוך הקושי הזה אני באמת התחלתי ללמוד את התחום. אז אני שמחה לפחות על זה, יצא משהו טוב.
טוב, אז אני עכשיו קצת אתחיל לדבר בגדול על מה זה הורות, וכמו שאמרתי, אם תראו אותי ככה מסתכלת, אל תבעלו, אני איתכן. אני פשוט מקריאה מדף כמה נקודות שחשוב לי לכתוב כדי שאני אזכור לדבר עליהן. אז דבר ראשון זה שבעצם 3 החודשים הראשונים אחרי הלידה הם נקראים, ולא סתם ולא בכדי, תקופת הטרימסטר הרביעי. ובעצם בתקופה הזו אנחנו לומדות להתמודד עם המצב החדש, הלא מוכר שנקלענו אליו. גם בתור זוג, שעכשיו זה כבר לא זוג, זה במקרה הטוב 3, במקרה היותר טוב 4, ובמקרה היותר טוב זה כבר 5 בלידה אחת. זה מאתגר, זה בטוח, אבל זה טוב. אז בעצם אנחנו כבר לא צריכים לדאוג ולהתחשב רק בעצמנו, אלא, או במקסימום גם בבן הזוג שלנו, אלא באופן כללי, יש לנו עוד מישהו לדאוג לו, ולהתחשב בו. והרבה פעמים הצרכים הפיזיים, לא רק המנטליים, גם הפיזיים שלנו וגם הרגשיים שלנו עצמנו לא נענים. ולמרות שהם לא נענים, אנחנו צריכים להמשיך ולדאוג לענות לצרכים שלהם, וזה לא פשוט, בכלל לא פשוט אפילו. וזה חשוב מאוד. אז תנסו לקחת את זה כמה שיותר לתשומת לבכם, ולהצליח לראות גם את האחר וגם את הקושי שלכם באותה סיטואציה, ולהבין שזה חלק מזה. אני אגיד משפט עכשיו שקצת יעודד אתכם, הכל זמני, הכל זמני, הכל עובר. זה לא משנה כמה קשה לכם עכשיו, כאילו זה משנה מאוד, כן? אבל זה לא משנה כמה קשה לכם, זה עוד ישתנה וישתפר לטובה. אז זה חשוב מאוד מאוד לקחת את זה ככה עמוק פנימה, ולחשוב על זה ולהרגיש את זה ולנשום את זה עמוק, ולדעת שזה זמני, זה עובר, הכל עובר, בסוף הם גדלים. והם פחות זקוקים לנו, ואנחנו יותר חוזרים להיות קצת עצמנו. עכשיו אני אגיד איזשהו משפט ששמעתי פעם באיזו תוכנית טלוויזיה, וזה משפט שהולך איתי גם הלאה, שאני מאוד מאוד מתחברת אליו, מאוד מאמינה בו, וזה בעצם כשנולד הילד שלי, נולד הלב שלי, ממש ככה, הוא פשוט מסתובב בחוץ, לתומו, והכל יכול לפגוע בו, הכל יכול לקרות לו, וזה מפחיד, וזה מרגש, וזה מסעיר, וזה מלהיב, וגורם לנו לחיות שוב הכל כמו בפעם הראשונה, ולחוות הכל שוב דרכם, ובשתי מילים זה אושר עצום. וקצת יותר הוא מלווה בהמון המון המון אתגרים, והמון חששות ודאגות, וזה קושי שאין מה לעשות, צריך לקחת אותו פנימה, ולהבין שמעכשיו יש לנו עוד נפש חיה לדאוג לה. הדבר הראשון והכי חשוב שאני רוצה לעשות, זה לדאוג להם. אז עכשיו אני בעצם מגיעה לעיקר. מה עלינו לזכור? סליחה, קח עוד שלוק, בסדר? טוב, אז בעצם אנחנו צריכות לזכור שעלינו לעזור לקטנצ'יק שלנו להתרגל לעולם החדש, כי מה שהיה לו עד עכשיו זה ממש לא מה שיהיה מעכשיו, ואנחנו צריכות לעזור לו להסתגל לעולם, ולמה שהוא מרגיש ולמה שהוא חווה, ולמה שגם אנחנו בעצמנו חוות, וזה לא פשוט, זה יכול להיות גם מאוד מאתגר, וגם מאוד מתיש, וגם מאוד מעייף, וגם מאוד כיף, כי זה מה שזה.
זה פשוט מלא בהכל. ההורות היא חוויה מטורפת שאנחנו מזמנים לעצמנו, מביאים לעצמנו, מקבלים על עצמנו, אני לא יודעת, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אבל זה פשוט נותן כוחות להמשיך, לקום, לעשות. אם לא בשבילם, אז בשביל מי? בעצם עד עכשיו בבטן, תחשבו שהם רגילים להיות בחום, עטופים, שקטים, במים, לשחות, התזוזות שלנו מרדימות אותם, הקול שלנו מרגיע אותם, והם נמצאים שם כל הזמן, גם התזוזות שלנו וגם הקול שלנו, חוץ מכשאנחנו ישנים, ואז פתאום תרגישו התעוררות, ומי לא הרגישה מלא תזוזות בבטן כשהילדים, כשאנחנו הולכות לישון, או כשאנחנו שוכבות לרגע ונחות, והם רגילים לרעש מונוטוני כזה של כל המערכות הפנימיות שלנו, של הלב שלנו וכל מה שקורה מבפנים, ולאכול בלי שהם צריכים להביע שום צורך, לישון מבלי שהם צריכים להביע שום צורך, להתפנות מבלי להביע שום צורך, וכרגע, ברגע שהם יוצאים מהבטן בעצם, הם תלויים בנו לגמרי, בהכל. אם זה בשינה, ואם זה באוכל, ואם זה בצורך להתפנות, שאם הם זקוקים לעזרה, וזה שונה, והרעש שבפנים היה כבר לא נמצא קבוע, והקול שלנו מצטרפים אליו עוד מיליון קולות של העולם, והם כבר לא כל הזמן עטופים, והם לא כל הזמן נמצאים במקום חמים, וזה שונה מאוד. והם צריכים ללמוד להתרגל לזה. וכמובן, כמו שאמרתי, גם התנועה בבטן היא תמידית כמעט, והעולם בחוץ הוא מאוד סטטי ומאוד די קבוע ופחות תזוזות, שזה לפעמים יכול להקשות עליהם גם להירדם. ובעצם פה, כשהם פה בחוץ, אם הם לא יביעו את הצורך הזה, אנחנו לא נדע מה הם צריכים. וגם לפעמים כשהם מביעים את הצורך הזה, אנחנו לא נדע לזהות שזה מה שהם צריכים. וזה קשה, זה מתסכל, וזה מעייף, וזה עצוב וקשה מאוד. גם להורים, מניסיון חוויתי את זה. נועם שלי נולד ופשוט בערך לא הפסיק לבכות מהרגע שהוא נולד, זה היה מאוד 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 מאתגר וקשה ומעייף, ופשוט באיזשהו שלב מצאתי אותי פשוט יושבת, הוא בוכה, יושבת איתו, מחבקת אותו ובוכה איתו ביחד, כי שום דבר אחר פשוט לא היה שם, לא הצלחתי. רגע, יצא לי מהלייב שלי בפלאפון, אני רגע בודקת שאתן עוד רואות אותי. למה זה יצא? רגע. למה אני לא מצליחה לראות אותו? הנה. אתן עוד רואות אותי? הכל בסדר? אני אשמח לתגובה של מישהי. Yes, no, yes. אין תגובה. יש לייק. זה לייק חדש. טוב. אני אחכה עוד רגע, ואני אמשיך אם לא. כן, שומעים אותי, יופי. תודה, דנה. אז למה בעצם אנחנו צריכים לצפות ב4 חודשים הראשונים, 3? תודה רבה, יאללה. כן, תודה, טל. וטל, פספסת ההתחלה. דווקא חיפשתי שתהיי פה כדי להגיב לי על איך זה מרגיש, תודה, איזה כיף, איך זה מרגיש, למה אתן מצפות, איך אתן רואות את זה, מה אתן מרגישות, אבל אני אחזור לזה בסוף. אם עוד תהיו פה ותרצו, אני אשמח לשיתוף פעולה שלכם. אז למה בעצם עלינו לצפות?
באתי קצת אולי לשבור כמה מיתוסים. אז דבר ראשון, הנקה. עכשיו, גם אם לא, בוחרות לא להניק, זה בסדר גמור, יש עוד דרכים להאכלה של תינוק. אני מדברת פה על הנקה באופן ספציפי, אבל זה מאוד רלוונטי גם לבקבוק, לתמל, ומה שלא אני אגיד. אבל בגדול, אני אדבר פה קצת על הנקה וקצת על אם אתן נותנות תמל, במה זה שונה. אז בעצם בימים הראשונים אחרי הלידה, הביבי שלנו לא צריך לאכול הרבה, כי הקיבה שלהם ממש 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 פצפונת, משהו, אתם מצליחות לראות? משהו כזה, ממש ממש פצפונת, וזה הולך וגודל בימים הראשונים, זה מגיע מקסימום לגודל כזה, שזה אומר ממש ממש מעט, זה מה שהם צריכים, ובעצם הם לא צריכים את האוכל בשביל לאכול, אלא הם צריכים את האוכל בשביל ללמוד את הטכניקות, ללמוד את הניהול של הזמנים שלהם, את אנחנו צריכות ללמוד את סימני רעב שלהם, את הסימני סובה שלהם, וזה משהו שהוא תהליך, וזה קורה, ועדיף שיקרה כמה שיותר במהלך היום, במהלך הימים הראשונים, כדי שבעצם יהיה לנו יותר קל בהמשך. עם תמל מה ששונה, זה שפשוט תמל נותנים כל 3 שעות ולא מעבר, כאילו לא פחות, בדרך כלל זאת ההנחיה. להגיד לכם שלא נתתי ולהגיד לכם שקרה משהו, לא, אבל אני לא לוקחת על עצמי את העניין, זה מה שחברות התמל מסבירות, אז אני מסבירה לכם גם. בעיקרון בהנקה, חשוב שתניקו בעצם כמה שיותר פעמים במהלך היממה, ושזה יהיה לפחות בין 8 ל-14 פעמים ביממה. יש לשים לב לסימני רעב וסובה מוקדמים, ואם אנחנו לא בטוחות אם הם עדיין רעבים או שבעים, פשוט להניח אותם פה, בבית החזה שלנו. בית החזה שלנו זה המקום הכי טוב לדעת מה הם צריכים. זה בעצם פה, אם הם רעבים, הם יחפשו. אם הם שבעים, הם ימשיכו לישון, ימשיכו לנוח. וכמובן אור לאור, מה יותר טוב מזה. אני קצת אסדר את זה, שאני אראה את עצמי בצורה טובה. קפיצת גדילה. טוב, קפיצות גדילה מתבטאות או ביכולת קוגניטיבית חדשה שנרכשת, או ביכולת מוטורית חדשה שהבייבי רוכש, נצלת. והן קורות כמה פעמים במהלך השנים הראשונות של החיים שלהם. אנחנו בעיקר נשים לב לזה בשנה הראשונה, כי כל פעם כזאת שיש קפיצת גדילה, משהו משתנה בהתנהגות שלהם. אז יש אחת שהיא סביב 3 ימים, אחת 3 שבועות, אחת 6 שבועות, אחת 4 חודשים, אחת חצי שנה, אחת 9 חודשים, אחת שנה וכו'. סביב קפיצת הגדילה בעצם ההתנהגות שלהם יכולה להשתנות, ויכול להיות שאו שהם יאכלו פחות או שיאכלו יותר, או שידרשו יותר לינוק, או שידרשו יותר ידיים. הם צריכים עזרה בלתווך את התחושות שלהם לעולם, ואנחנו ההורים שלהם, וזאת הדרך היחידה שהם מכירים כדי לעשות את זה, כדי לתווך לעצמם את מה שהם מרגישים ואת מה שהם חווים כרגע. וסביר מאוד להניח שהם פחות ישנו, שזה מאוד קשוח גם ככה, כי ידוע שסתם אומרים שמי שישן טוב ישן כמו תינוק, אבל זה חלק מהלמידה. תחשבו על זה בצורה הזאת, כל משבר כזה, כל קפיצת גדילה כזאת, הם מתפתחים מאוד, או מוטורית, או קוגניטיבית, או גם וגם. אז זה טוב, בסך הכל. זה לא החוויה הכי נעימה לעבור, אבל היא לטובתם ולטובתכם. ידיים. יש כאלה שאומרים לא להרים הרבה על הידיים, לא להחזיק הרבה על הידיים, הם יתרגלו, זה עלול לגרום לככה ועלול לגרום לככה, ואתם רוצה ילד עצמאי, אז שנייה נשבור פה איזשהו מיתוס, גם אם מתרגלים תמיד אפשר לשנות.
ילדים, או בכלל כולנו, האנושות עצמה, זקוקה למגע. בגלל זה גם עכשיו בתקופת הקורונה מאוד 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 קשה לנו, במיוחד בגלל זה, אבל אני אספר לכם איזשהו סיפור, או יותר נכון זה ניסוי שעשו פעם בעבר הרחוק, ניסוי שעשו עם קופים, בעצם הכניסו עם הקופה וגור קופיף קטן לכלוב וסגרו אותם, ובכלוב השני הכניסו רובוט שנראה כמו קוף וקופיף קטן, ובשני הכלובים הדמות האימהית, זאת אומרת האימא, ובכלוב השני הרובוט, הם היו ענו על כל הצרכים הפיזיים של התינוק שלהם, של הקופיף הקטן. הם נתנו לו לאכול, עזרו לו להירדם, עזרו לו להתפנות, עשו כל מה שצריך מהבחינה הזאת. רק שהרובוט לא היה נעים למגע, הוא היה מכני, הוא היה קר, והקופיפה, האמא קופה, היא הייתה חמה וחיבקה והרימה וליטפה ונשקה וסחבה, וזה שונה. זה שונה ברמה שהקופיף הקטן שנכח יחד עם הרובוט נפטר אחרי כמה ימים, והקופיף הקטן שהיה עם הקופיפה, הוא לא רק שהוא שרד, הוא גם הפך להיות קוף מאוד מאוד מוערך בשבט. זאת אומרת, המגע, הקרבה, החום, האהבה מאוד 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 חשובים להתפתחות של התינוק, מאוד. סליחה על כל הקולות הרקע. מסקנה, אחד הצרכים הבסיסיים של התינוק הוא בעצם חום ואהבה, וכמובן ידיים, חיבוקים, נשיקות ואור לאור, שזה הטופ שבטופ. כי הוא משחרר גם כל מיני הורמונים חיוביים כאלה שבא לנו להיות אפופות בהם כל הזמן. אז זה כזה. גזים. אז ישנם תינוקות שבאמת סובלים מגזים, ויש כל מיני דרכים להקל עליהן. עיסוי בטן בצורה נכונה, עיסוי בנקודות מסוימות בכף הרגל, תנוחת נמר על העץ, שזה בעצם אנחנו מניחות, רגע אני לא יודעת אם אתם רואות אותי, אני מנסה שנייה לכוונן, מניחות את היד בצורה הזאת, וכאן הראש של התינוק, והרגליים משני צידי הידיים. זאת אומרת, הוא ממש שוכב לנו על האמה, אוקיי? זה נקרא תנוחת נמר על העץ. רגע, אני מנסה לכוונן אתכם חזרה. ומנסה, שזה אגדה, כאילו זה חלום, זה החיים עצמם מנסה. קפיצות על כדור פיזיו שגם מאוד מאוד עוזרות. כל מיני תכשירים כמו בייביזים, סימיקרול, ביוגאיה ועוד. יש המון תכשירים שיצאו היום בשוק, חשוב לקרוא ולשים לב על כל אחד מהתכשירים שאתם מחליטות לרכוש, ולברר היטב האם כדאי לתת אותם, ובנוסף לזה אני רוצה לדבר על שינה, זה עקב אכילס של ההורות, זה הקש הכי גדול בהורות, ואין מה לעשות, חשוב לדבר על זה, חשוב להכין את עצמנו. כמו שאיילה אמרה, פחות שינה, אז פחות שינה, ויש כאלה שלפעמים זה הרבה פחות שינה, וזה מאוד מאוד קשה לתפקד על פחות שינה. אז זהו, אז אם יש סטטוס קוו בין ההורים, באמת נמצאים, סטטוס קבוע שההורים תמיד נמצאים בו, זה עייפות. אם התינוק ער, גם אנחנו ערים. ואנחנו רוצים שהוא יישן טוב, כדי שגם אנחנו יישן טוב. ויש לי פה משהו מאוד מאוד חשוב להגיד. עד גיל שנה, לפחות, תינוק לא צריך לישון לילה רצוף, לילה שלם. תינוק צריך להתעורר להאכלות,
לפחות כל 3 שעות. ואם זה תינוק שהוא פחות מ3 קילו, או תינוק שיש עניינים רפואיים סביבו, אז כמובן במידה שהוא פחות 3 קילו, אז להעיר, גם אם הוא ממשיך לישון אחרי 3 שעות, להעיר אותו, וסיבות רפואיות זה כמובן להתייעץ עם הרופא המטפל. אבל לישון רצוף לא קורה. כן יכול מאוד להיות נחמד מצידו אם הוא יוכל וירדם ויוכל וירדם ויוכל וירדם. ואז גם אם התעוררנו זה לא לזמן מאוד ממושך. זה לא מאוד נורא. כאילו זה נורא אבל לא מאוד נורא. צרכים פיזיולוגיים. ובזה בעצם אני ככה קצת חותמת את הלייב הזה. אני כמובן אשמח יותר לשאלות, אתם כאן היום צופות בי אני רואה וזה ממש ממש נחמד לי, אבל ממש אשמח לשיתוף שלכם, באיך אתן מרגישות עם זה והכל באופן כללי. אני ככה באמת אסכם בצרכים הפיזיולוגיים, ואני רוצה מאוד לשמוע מכן קצת. אז צרכים פיזיולוגיים בעצם, ככל שנענה על הצורך הפיזי מוקדם יותר, ככה האמון והביטחון שלהם בנו ושלנו בהם, או בהורות שלנו, ותחושת ההצלחה והמסוגלות שלנו בהורות שלנו, יגדל ויתעצם. ואיך נזהה את זה? זה כבר תורה שלמה, שאני אם תרצו בשמחה, יותר משמחה אפילו, ארחיב עליה בלייב נוסף, ודבר על זה, אני יכולה לדבר על זה המון, שעות, סתם לא, אבל אני יכולה לדבר על זה הרבה, בעיקר זה להקשיב ולראות את תנועות הגוף שלהם, וללמוד אותם ולהכיר אותם ולעזור להם, וואי, ממש מעצבן אותי שאני רואה את זה ככה, וזה, טוב, אין מה לעשות, אני מתנצלת, וזהו בעיקרון, אז אני ממש אשמח לקרוא אתכן קצת, איך אתן מרגישות עכשיו אחרי הלייב, מה אתן הייתם, למה ציפיתן, למה אתן מצפות עכשיו, אם יש משהו שאמרתי שעזר לכן, אם יש משהו שהייתן רוצות לשמוע עליו עוד, ואם תרצו שאני ארחיב על העניין הזה של הזיהוי צרכים על פי שפת הגוף של התינוק, אז אני כמובן יותר מאשמח, ואני פה. אני אמתין כמה דקות כדי לראות את התגובות שלכן, אם יהיו, ואם לא אני אכבה את הלייב. כמובן שהלייב נשמר, ותוכלו לצפות בו גם אחר כך, ולשאול שאלות כמובן גם אחר כך אם יעלו לכן, אבל אני ממש ממש אשמח אם אני כבר פה. אז אם יש לכן איזה שהן שאלות, זה הזמן. אני אקח לי שוב עוד שלוק מים, אני ממש ממליצה גם לכן לשתות. בכל זאת, הריוניות. טל מהממת, אני אשמח מאוד לשמוע על זיהוי צרכים, אז מעולה, אז אנחנו נקבע על זה לייב בנוסף לזה, כי כרגע זה עוד המון לדבר עליו, ועל חיזוק התקשורת לילד זה גם בכלל, זה מאוד קשור אחד לשני, זה דברים שמאוד מתחברים. טל הרץ, היי קרין, נשמח קצת לשמוע על קשיים שעלולים לעלות בהנקה בהתחלה ועל התמודדות עם עייפות. אז טל, על הנקה עשיתי לייב ממש לפני אולי שבועיים, אולי טיפה יותר, לייב מהמם מלא שאלות שלכן, והוא מופיע בקבוצה, את יותר מוזמנת לצפות בו, ואם יהיו לך עוד איזה שהן שאלות כמובן שאני פה, ואני אשמח לענות גם בפרטי, גם בנייד, גם בעמוד שלי, גם בקבוצה, איפה שתרצי, אני אשמח באהבה ענקית לענות.
ועל התמודדות עם עייפות. אני יכולה להגיד שזה לא פשוט להתמודד עם עייפות, ופשוט ללמוד לנצל כל רגע שאפשר ולהיכנס לנוח, להיכנס לישון. הבית יחכה, הכל יחכה, הדברים בבית יחכו, באמת, כאילו לא יקרה כלום אם הבית לא יהיה מצוחצח ומתוקתק בדיוק כמו שאתן אוהבות, סליחה, או רוצות, וכן להמשיך ולקבל עזרה מכל מי שאתן מכירות שיכולות לעזור, ברמה של אוכל, ברמה של אם זה עזרה בפעולות הבית, ואם זה עזרה בכל מה שנכון לך. אל תתביישו לבקש, זה לא מצב פשוט להיות בו. לתמוך, לעזור, זה הסוד. את תשמחי לשמוע ממני איך זה לגדל בנים. טוב, אז איך זה לגדל בנים? זה מאתגר רוב הזמן. זה מלא אנרגיות, מלא מרץ, מלא שטויות. יש הרבה דברים שאני פחות מבינה בהם, אין מה לעשות, יש להם איברים קצת שונים ממני. וזה גם קצת מצחיק ומשעשע לראות כשהם לא כל כך מבינים איך יכול להיות שאני נראית שונה מאיך שהם בנויים מבחינה פיזית, אבל זה מהמם, זה באמת מהמם. הם מדהימים והם נסיכים והם שובבים והם החיים עצמם, באמת. והנה ההורמונליות שלי מציפה אותי, ואת לא תאמיני, אבל עולות לי דמעות לעיניים. אז זה גם מרגש, וזה... אני עדיין בהלם, אגב, שיש לי בן שלישי בבטן, ואני עדיין רוצה בת. אז אם יש למישהי, אני אשמח לקבל. מישהי רוצה לתרום בת אחרי כל הקורונה הזאת, אז אני פה, תזכרו אותי. וסתם, אבל בגדול, זה מדהים, באמת. סביר להניח שבאיזשהו שלב בחיי יהיה לי קצת קשה עם זה יותר, או מאתגר יותר, בטח בגיל ההתבגרות אני מניחה, אבל זה מה שהחיים זימנו לי, ואני שמחה ומודה על זה כל רגע. אם יש לך עוד איזה שהן שאלות על זה, אז אני פה, תרגישי הכי בנוח. גם אם זה שאלות מצחיקות או מוזרות, או את מרגישה שהן קצת לא זה, אני פה. תרגישי באמת באמת בנוח לשאול. אני תמיד אוהבת לדבר עליהן, תמיד אוהבת לדבר באופן כללי. יש כאלה שקוראים לי חופרת, אבל זה מה יש. אז אני פה, תרגישי בנוח. ממש אשמח לענות על עוד שאלות אם יש לכן, ואם לא, אני אמתין עוד כמה דקות ואני אסגור את הלייב. ואני ממש ממש כיף איתכן היום, למרות שהייתן קצת שקטות ורדומות. אולי לא אפשרתי יותר מדי שאלות. אם מישהי רוצה לשאול אותי דברים אישיים על עצמה, או על איך היא יכולה להתמודד, או דברים כאלה, אז אני ממש אשמח לענות. הנה טל שואלת, את יכולה להרחיב על תפקיד בן הזוג, איך הוא עוזר בהתחלה, מה המקום והתפקיד שלו? כמובן, זה לא סתם שאלה, זאת שאלה מאוד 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 חשובה, ואני ממש אשמח לענות עליה. קודם כל, אני מאמינה בשותפות. זאת אומרת שהמקום של בן הזוג הוא כמעט זה אלה שלנו. אם אנחנו מניקות מן הסתם, אז יש לנו את זה שזה רק שלנו, והם לא יכולים לקחת את זה עליהם, אבל הם כן יכולים לתמוך ולעזור במסביב. אם זה לדאוג שיהיה לנו תמיד מים זמינים, אם זה לדאוג שיהיה לנו נשנושים לידינו, אם זה לדאוג שיהיה לנו נוח, ואם אנחנו צריכות משהו, ואם הם יכולים לעזור במשהו מסביב, כמובן שאם הם יכולים לעזור בבית, בפעולות של הבית, אז אחלה. אני באמת מאוד מאמינה בשותפות ובלקיחת אחריות גם של בן הזוג. כמובן שאפשר להבין כשזה לא מגיע להם בטבעיות, ושזה אולי קצת יותר קשה להם מאיתנו, או קצת יותר קשה להם ללמוד את זה, או להתחבר בכלל ליצור הקטנצ'יק הזה שהשנייה יצאה מהבטן, כי
הם לא חוו את מה שאנחנו חוות, הם לא חוות הריון, הם לא חווים הריון, סליחה. הם לא חווים את התנועות בבטן, את ההרגשה, את הדאגה הזאת, עוד מהבטן, של אם הכל בסדר, ולמה הוא לא זז, או למה הוא לא יודעת, משהו מרגיש לנו שונה, משהו, הם לא מרגיש את זה, אז ההתחלה היא קצת יותר מקרטעת, ואנחנו צריכות לזכור את זה ולנשום מאוד עמוק, ולקחת את זה לתשומת ליבנו, ולהבין כשזה קורה. ויחד עם זאת, כמובן, תמיד לשמור על שיח ועל תקשורת, כדי לדעת מה הם מרגישים, איך הם חווים את זה. אם יש דרך שאנחנו יכולות לעזור להם להתמודד עם המצב החדש שהם נכנסו אליו. וכמובן, אם הם יכולים לעזור לנו. בסופו של דבר, זאת חוויה מטורפת, באמת. גם ההיריון וגם לידה, ומלידה הזוגיות יכולה לצאת מחוזקת, ווואו, כאילו באמת, זה יכול להביא לעוצמות מאוד מאוד גבוהות, וזה יכול גם שלא, וזה בסדר, כל דבר הוא בסדר, השאלה איך אנחנו מרגישות בתוך הסיטואציה, ואיך בן הזוג מרגיש בתוך הסיטואציה. אז כן, אין מה לעשות, יש להם תפקיד, והוא תפקיד אחר, אבל יש להם תפקיד מאוד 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 חשוב, לעזור, להיות שם, לתת יד, אם זה במקלחת למשל, או אם זה להחליף חיתול, או אם זה להלביש, זה דברים שהם יכולים לעשות, אם כמובן הם לא חוששים או משהו כזה, אבל זה דברים שהם יכולים ומסוגלים לעשות, ולעודד אותם לעשות אותם, לעודד אותם לאפשר להם, אני אפילו לא מדברת רק על לעודד אותם, אלא ממש לאפשר להם, כי אנחנו לוקחות על עצמנו בדרך כלל, ולוקחות על עצמנו המון, ומאוד קשה לנו לשחרר, ואנחנו חייבות לזכור שזה לא רק הילד שלנו, זה גם הילד שלו, והאחריות מוטלת גם עליו, וכמה שקל לנו לקחת את זה אלינו, זה גם מתיש ומעייף ומתסכל, והכל ביחד. אז תאפשרו. סער לי עזר לתת לו תפקיד קבוע, והיום זה ממש מציל אותי, אני ממש שמחה. הוא היה אחראי קבוע על הרדמות לילה, ובזכות זה היא לא רגילה להירדם בלילה עם ציצי. וזה גם מסתדר עם הלוז כשהוא עבד ואני לא. אוי, מעולה. סער, אז כן, זה אחלה טיפ, באמת לתת לו איזשהו תפקיד קבוע. אצלי, נכון כרגע התפקיד שלו זה מקלחות והרדמות, וזה באמת גם כהכנה. לזה שאני לא אהיה פה כמה ימים אחרי הלידה, והוא יצטרך לעשות זאת, אז בעצם זה התפקיד שלו, תפקיד קבוע, וכשהקטנצ'יק יגיע, סביר להניח שיהיה לו קצת יותר קשה, הוא מאוד חושש בהתחלה להרים אותם, ובטח שלקלח אותם, אני למודת ניסיון ממנו מה שנקרא, אבל זה, מגיעים בערך לגיל חודש, והוא כבר גם לזה נכנס לרוטינה. אז זה אפשרי. ולאפשר, תאפשרו. עוד שאלות בננות? אני ממש אשמח לראות אם יש כאן עוד שאלות, ואם לא, אז אני אתנתק לי. לא? אין קול ואין עונה? טוב, אני רק אגיד לכם שמה זה כיף לי לבוא אליכם כל הזמן. הנה, רגע, אני רואה פה שאלות. זה ילד הריון שלנו, אני מאמינה שזה הריון ראשון שלנו כוונה, ואנחנו כבר עושים תכנונים של שעות קבועות, לא יודעת עד כמה זה יהיה רלוונטי ברגע האמת, אבל זה נותן קצת רגיון. אוקיי, כן, התכוונתי הריון ראשון. אז כן, זה אומנם חשוב להבין שלא מה שאנחנו מתכננים לפני, לא כל מה שאנחנו מתכננים לפני יכול לקרות, כי לפעמים גם הציפייה והאכזבה הזאת, כשזה לא קורה, הן קשות מאוד. אז לא לצפות יותר מדי, פשוט לקחת אוויר, לנשום ולזכור שהכל עובר. זה תקופה.
זה יעבור. אתם יכולות לצלוח את זה, ואתם יכולות להיות מאוד יצירתיות ולעבור את זה ואפילו ליהנות מזה, ובסופו של דבר זו תקופה מהממת. כמה שהיא מאתגרת וכמה קשה היא מהממת, ממש. אני ממש מתגעגעת לתקופה הזאת, ואני ממש שמחה שעוד רגע יהיה לי עוד פעם גור קטנצ'יק כזה שיהיה תלוי בי כל הזמן. למרות שברגעים אמיתיים היה לי גם מאוד מאוד קשה עם זה. אז שר, בדיוק, גם האחריות שלנו לא להוריד להם את הביטחון בסגנון, אתה לא תצליח להרגיע אותו, כי הם מוצאים דרכים מאוד ומהממות ואחרות. אני לגמרי מסכימה איתך. לתת להם, לאפשר להם באמת לנסות, כי אם הם לא ינסו, הם בטוח לא יצליחו. אבל אם הם ינסו, אז לפחות יש להם את זה. ובסופו של דבר הם מוצאים את הדרכים. הקטנצ'יק שלי היה תקופה נרדם רק עם ציצי, וכשלא היה להם ברירה בבית, אז הם מצאו דרכים חלופיות. ואני אומרת מצאו, כי גם אבא שלו וגם ההורים שלי שעוזרים לנו המון, היו פה ונתנו יד ועזרו ומצאו דרכים יצירתיות להרדים אותו. אז זה עוזר לדעת שזה אפשרי ולסמוך על זה. שר, תודה, השקעתי ממש, תראי. וזה והאיפור, היה לי מה זה כיף להתאפר. זה ממש נחמד לצאת קצת מהפיג'מות מצב בית הזה שנכנסנו אליו. אז זהו. תודה, היה לי כיף. ותודה לכן על ההקשבה ועל העיניים שמציצות בי. וגם על התגובות שלכן. זה מאוד עוזר. אז תודה. היה לי כיף כרגיל. ואנחנו ניפגש בטח בקרוב עם עוד לייב מעניין, ואם באמת אני אראה שיש עניינות סביב זיהוי צרכים ותקשורת עם הקטנים שלנו, אז אני ממש אשמח לעלות לייב בנושא, שכמובן נתאם אותו להמשך אחרי כל הרעיונות שהעלינו אני ושר, ותוכלו באמת לחשוב ולראות מה רלוונטי לכם. וכמובן, מי שזה מעניין להקשיב ולהגיע. היה לי ממש כיף, תודה לכם, היה טוב.